שנה טובה, שנה מבורכת, שנת אור, שנת שמחה, שנת ברכה. יש פסוק אומר, אשרי העם יודעי תרועה, אדוני באור פניך יהלכון. אשרי, אשרי העם שיש לו תרועה, כי כל ההבנה של התרועה זה הארת פנים, זה שפע של חיים. ביום הזה הקדוש ברוך הוא נתן חיים לאדם הראשון, ביום הזה הקדוש ברוך הוא מעניק לנו חיים, מעניק לנו הארת פנים, כי באור פניך נתת לנו אדוני אלינו תורה וחיים, אהבה וחסד, צדקה ורחמים, ברכה ושלום, יהי רצון שכל הברכות האלה יחולו עליכם שנה טובה ומתוקה.